לפי הידוע לנו בשלב זה, סביב השעה 4 ככל הנראה נורה טיל RPG על ידי מחבלים לעבר טנק שיבטח את הכוח ובמקביל לכך אירע פיצוץ של שני מבנים דו-קומתיים. המבנים קרסו כתוצאה מהפיצוץ הזה בשעה שמרבית הכוח נמצא בתוכם בתוכם ובסמוך אליהם המבנים ככל הנראה התפוצצו כתוצאה ממוקשים שכוחותינו הטמינו בהם והיו לקראת תהליך של פיצוץ המבנים ותשתיות הטרור במרחב. <אח> למלחמה מחיר כואב וכבד מאוד. אנשי המילואים המסורים אשר התייצבו לדגל הקריבו את היקר להם מכל למען ביטחון מדינת ישראל כדי שאנחנו כולנו נוכל לחיות כאן בביטחון.